Yeah. Wish they had all the farmers. תחת עץ שהוא צאצא של אבי האמונה, צאצא של העץ המקורי. שתיל של העץ המקורי הגיע לסרילנקה, ומסרילנקה הביאו שתיל לכאן, לסרנאט, ותחת עץ כזה ישב הבודה. הנה הבודה במרכז עם חמשת הנזירים שהם התלמידים הראשונים של הבודה. כאן בסרנאט הוא נתן את הדרשה, כאן הכל החל למעשה, לכן המקום הזה הוא הקדוש ביותר לבודיסטים. לאחר שנסיים כאן גלגלי תפילה בואו אחרונים, אנחנו נמצאים בחורבות העיר העתיקה של סרנאט, או מה שנותר מהעיר העתיקה של סרנאט. כאן במרכז סטופה ענקית בגובה של 40 מטר, תראו את היקף הבסיס של הסטופה. וכאן יש לנו תיבה מוזהבת במרכז, כאן תיבה מוזהבת במרכז, כן, כן, אדום וזהב, פה. כביטוי לכך שבעבר אנחנו נוכל לראות שני צבעים, סמל לסרנאט וגלגל הדהרמה, אותו גלגל שטופת דמק, הסטופה, שלום, הסטופה הענקית מצד שמאל, זה מקדש בודיסטי, והסטופה, אנחנו מגיעים אליה מיד. זה המקום הקדוש ביותר לבודיסטים בעולם, כן? משום שכאן הכל החל. כאן הבודה נשא את הדרשה הראשונה. אגב, בעבר... זה גם נורא נכון, משלמים. גם נראה לי שעולה פה כסף להיכנס, נראה לי. כן, הרי הוא...